עכשיו זה יפהפה הקטע הזה. מה יפהפה בזה? לא, בדבר הספציפי הזה. כאילו הוא, הגוף שלו עומד על הראש. מה יפהפה בזה, בתמונה הספציפית הזאת? מה, שהיא צוחקת? שכאילו אנשים חווים שהגוף הוא מקשה אחת. וכאילו מראים לך פה שהגוף הוא בסך הכל חיבור של כמה דברים נוספים. כאילו שאת נגיד הולכת, נגיד את רואה בובה, את אומרת, זה רק חלקים שחיברו אותם, אבל אני גוף שלם. וזה כאילו בחוויה, זה כאילו מראה לך שזה יכול להיות שכאילו הראש יהיה למטה והגוף יהיה למעלה. וזה דיין כאילו גוף שלך. מה שיפה, לא, אני, מה, מו, מי, כל כאילו... לא, הוא כאילו עשה הוא מתכחה, זה כאילו נתן לך רמז, הוא כאילו נתן לך רמז, מה לך, רק תראו שהיא כבר שכחה, כי הוא אמר לה, הוא הלך לשם, היא כבר שכחה את מי מחפשת, כן. ואז הוא... ואז הוא פתאום אומר לה, ארנב ולבן, זה אומר, ואז הוא פתאום כאילו מתכחש, לא אמרתי לך, לא אמר לך, תחפשי לבד. לא, שזה, אתם יודעים, אתם מבינים את הנמשל, נכון? אתה כאילו חווה שכאילו מזכירים לך משהו, כאילו בא לך בראש לחפש, ואז הוא אומר לך, טוב, טוב, עכשיו לא אמר לך, לא, שאתה תחפש לבד. משהו כזה. בכל אופן, אילו אני הייתי מחפש על ארנב ולבן. עכשיו תחשבו בהיגיון שנייה אחת. מפה... נראה יותר שולט, הראש או הגוף? כאילו כשהוא לוקח את הראש ומרים אותו... הגוף, הגוף, הגוף. אתה בעצמך! תסתכלו את הראש. את יודעת לעמוד על הראש. כשהוא אמר את יודעת לעמוד על הראש, זה נראה שהראש הוא הדומיננטי, נכון? כאילו הראש מדבר איך הוא הדומיננטי. עכשיו תסתכלו. בכל אופן, אילו אני הייתי מחפש על מה ולמה... אבל עכשיו, אבל מה זאת אומרת? אם הגוף מרים את הראש, אז מה זאת אומרת? שאיפה התודעה נמצאת? בגוף או בראש? בגוף. נכון, אבל זה כאילו מבלבל. זה כאילו הגוף אומר, טוב, אני אקח את הראש אליי. למרות שאנשים בדרך כלל תופסים את זה הפוך. הם תופסים שהתודעה בראש. נכון. אבל מצד שני, יכול להיות שהראש יפעיל את הגוף שיקח אותו ויחזיר אותו. יכול להיות שהגוף, כאילו, אמר לראש, טוב, יאללה, קח אותי אליך. אבל תשימו לב שזה כאילו מעניין, כי אינסטנקטיבית אתה כאילו חושב שהכל מופעל מהראש, אבל פה לא. פה זה הראש, הגוף מפעיל את הראש, כאילו. כאילו המערכת יחסים שבין הגוף לראש משתנה. עכשיו הוא אומר לה, אם אני הייתי מחפש ארנב לבן... הייתי שואל, איך אתה קובן מטורף? קובן מטורף? שזה יפה יפה, מה הוא אמר לה? אמר לה, אם הייתי מחפש ארנב לבן, הייתי שואל את הקובן המטורף. מה זה מרמז? אם הייתי רוצה לדעת משהו, הייתי שובר את הולך על משהו הלא לוגי, על משהו ה... לא הייתי שואל את הרבי, הייתי שואל את הכובן המטורף, הוא המשוגע, אותו נשאל, מה הוא חושב? אם את מחפשת ארנב לבן, אם את כאילו רוצה להבין מה זה, אז... לכי בכיוון ההפוך שלו. כן, ושימו לב שהוא מה אומר לה? הוא עכשיו מדבר, היא כאילו מחפשת להבין לאיפה הארנב הוא מהר. אבל פה לא מדובר לאיפה הארנב הוא מהר, פה מדובר רק להבין איפה הוא בכלל נמצא כדי לשאול אותו לאן הוא מהר. כן, בכלל... כן, היא כאילו אומר לה, אם את בכלל רוצה לדעת איפה הוא נמצא, אז תשאלי את הקובן המטורף. אחר כך שתפגשי את הארנב, תשאלי אותו גם איפה הוא מהר, כי מזה בכלל התחיל הסיפור. האמת, אני לא מבין למה היא לא שואלת אותו אולי, למה הארנב הוא מהר? למה שהוא ידע? חברים, שכונה, אני יודע... כן, אבל לא כאילו משדר ליכול להיות, כי זה הגיוני שהיא תשאל אותו. כי אם הוא יודע שמחפשת את הענב הלבן, אז הסימן שיש לו קורא מחשבות אמר. זה יהיה לה, משהו. עליה דווקא, עליה. כי הוא יודע שהוא כאילו פתאום הופיע. לא, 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 אני לא... את הענב בטיפול הזה. או תודה, אז אולי ילך אליו. כמובן, גם הוא מטורף. אז... אתה יכולה לשאול את מי שאת רוצה? כן, אני לא רוצה ללכת מטורף. הוא לא נשמע טוב, אבל הוא מטורף. איך למטורף אחר? אני לא מעוניינת לפגוש מטורפים. אבל אם את כל אחד, כמעט כל אחד מטורף כאן. ודאי, שמת לב. שגם אני עצמי לא לגבי שפוי.
רבי לחמן אומר, הוא מדבר ספציפית על הנושא הזה. שמשה, כן, שמשה כאילו ניסה להבין את אלוהים, אמר לו, עוד אין עיני דרכך, ולא הצליח. ורבי נחמן אומר, מי שמוכן לשים את עצמו בתוך רפש ביתית, בתוך? רפש ביתית, שהוא מוכן לעשות דברים שנראים לא הגיוניים, אז הוא יכול להבין בסוף מה שגם משה לא זכה. כאילו הוא יכול לזכות לקחת את כל הקופה. מה הכוונה? הכוונה היא שאתה צריך לחשוב בצורה לא הגיונית, כאילו. כי בסוף, כאילו, אם בן אדם נגיד שואל את עצמו, יש בחירה או אין בחירה, אז הוא מנסה לחשוב בהיגיון, יש בחירה או אין בחירה. אבל אולי התשובה היא שאין הבדל בין יש בחירה לאין בחירה. אז אם אתה בראש הולך רק על הקונספט של יש או אין, יש או אין, אז אתה לא מצליח למצוא. אבל אם אתה אומר, רגע, בוא נגיד לך מה זה בחירה, ואז אתה מגלה שבכלל אין הבדל בין יש בחירה לאין בחירה. אבל אתה כאילו היית צריך לחשוב בצורה מטורפת. צורה יצירתית. כן, אבל זה יצירתית מעבר להיגיון, זה כאילו לא הגיוני שזה יהיה אחד. ללכת נגד הספר, כאילו. כן, סוג של. או מעל הספר. מנטיקה. יש משפט שאומר שאם אתה רוצה לדעת אם אתה בחלום או במציאות, תבדוק אם יש משהו לא הגיוני. אם יש משהו לא הגיוני, אז אתה בחלום. מה זה היגיון, אבל? משהו שנראה לך לא הגיוני. אתה רואה פתאום משהו מרחף באוויר, אז אתה בחלום, כי זה לא הגיוני לך. מה שאני בא לומר זה שאם את רוצה לדעת אם את עכשיו בחלום או במציאות, אם תקיע משהו שלא הגיוני. ואם הכל נראה לי הגיוני? אז זה במציאות האמיתית. אני נגיד לי הכל נראה הגיוני, אז אני במציאות האמיתית. כן, אבל בן אדם, שהוא מתחיל לחפש, הוא אומר, רגע, לא הגיוני, למה קרה לי ככה? למה קרה לי ככה? אבל אני בסדר, למה קרה לי ככה? למה אני חיים? משהו לא הגיוני פה. לא הגיוני, זה אולי לא הגיוני. לא הגיוני, עכשיו תנסה להבין, וכשתבין, וזה מה שהוא אומר לכולם פה מטורפים. כאילו, כי בסוף בקצה של המציאות שום דבר לא הגיוני. כאילו, תלוי אם אתה נורמלי, אז כולם מטורפים, אבל אם כולם מטורפים, זה אומר שאתה מטורף בעצם. כי הם לא נראה להם שהם מטורפים, הם כאילו, ביחס למי שמבקר מבחוץ, הוא אומר, תראה איזה עולם מטורף זה. אבל זה רק אתה מטורף, לכן נראה לך שהם מטורפים. טוב לדעת, אם כולם כאן כאלה, אז... לא כדאי להרגיז אותם. כמה מוסר. מה זה אומר? אם כולם כאן כאלה מטורפים, אז לא כדאי להרגיז אותם. מה זה אומר? זה כאילו אומר שבן אדם שהוא חוקר, הוא בסוף מגלה דברים לא הגיוניים. אז הוא אומר, עזוב, עזוב, אם זה לא הגיוני, עדיף לא להיכנס לזה. לך תדע, נשתגע. שלא נשתגע. אבל זה לא הגיוני. אם הם מטורפים, אז מה, הם יכולים להתנפל אליך גם בלי שאתה תרגיז אותם? זה לא קשור. זה נכון, הם גם לא רק זה, הם פשוט הם מתנפלים עליך, אתה נמצא בלעב שלהם, נכון. אבל האדם עצמו אומר, עזוב, זה לא הגיוני, לא רוצה להתעסק בזה, הם עדיף דברים שנראים לא הגיוניים. כאילו, מה, אפשר לחפש דברים לא הגיוניים? כאילו, זה מבטא, מה אם, תביא, הסתכלו מה קורה. היא אמרה בסך הכל משפט המיומה, אם כולם כאן מטורפים, אז אני לא רוצה להרגיז אותם. עכשיו, זה בעצם שכל, זה תהליך שיש בו שכל, שמבטא את זה שאצל כל אחד ואחד יש אצלו את המחשבה של אני לא רוצה להרגיז את המטורפים, כאילו אני לא רוצה להתעסק עם מה שאני חושב שישגע אותי. כל אחד יש בתוכו דברים שמלאים, אני אמשיך לחשוב על זה, אני אשתגע. טוב, אני לא רוצה להרגיז את המטורפים, לא רוצה להשתגע. אבל הוא ממשיך להציק לך, מה שאתה אמרת, הוא ממשיך להציק לך בפועל. ושימו לב שזה אותו דבר בדיוק אצל כל אחד ואחד. לכן, גם שנגיד רואים חדשות או משהו, אז מישהו מהמשפט, אם אתה מבין איך המשפט הזה קשור אליך, אז זה יותר מעניין, השיחה. אתה מבין, אה, הנה, זה נראה משפט כאן, זה קשור אליי, מה היה השכל הנגדי, מה היה פה, מה היה שם? תראו איזה פייפה, זה קודם כל היא מגיעה עכשיו למסיבת אין יום הולדת. בפורה, למה אתה חוגג יום הולדת? תחגוג אין יום הולדת, יותר הגיוני, זה יותר הגיוני, כי אתה יכול לחגוג יותר ימים. 360 מיליארד. ראינו את זה? ראית את זה בפייסבוק. בפייסבוק. עכשיו מה שיפה פה, תסתכלו גם כן הקטע שכאילו הכלים רוקדים. כאילו אם אתה חושב הפוך, אז הכל נראה לך חי. כאילו גם הדומם הופך להיות חי.
כאילו אתה חושב לא רק שלך יש תודעה, אתה מבין שאולי אתה נורא. אבל תראו איזה יפה יפה זה, מה עשו פה בסרט? בסרט בעצם לקחו את הקומקום ורצו להראות לך שהוא שר. אז עשו את זה כאילו על הקטע שהוא מוציא עדים. מה זה אומר? שכשאתה רואה קומקום מוציא עדים, אתה אומר, זה קומקום מוציא עדים. לא, הוא שר. כאילו, למה אתה מסתכל על זה בקטע של, כן, אני, אבל הוא רק קומקום. כן, בניגוד לפרחים הם עשו פה פחות האנשים. כאילו, אתה לא... כן, לא משנה, לא, אני רק אומר משהו אחר. הם לקחו תהליך יומיומי שבו עדים מרימים את המכסה, והפכו אותו למשהו שגורם לך לחוות את זה כפעולה אקטיבית של הדבר עצמו. תראו איזה יפה, תראו עוד משהו. עכשיו רגע, בסרט אני יכולה להתחבר לך דייה? שנייה, תראו עוד משהו יפה. הם רצו לראות שכל אחד מהקורקומים האלה שר. ומה שהם גם עשו, הם עשו שכאילו כל קומקום יש לו את הצליל שלו, כאילו כל קומקום יש לו את השיר שלו. את הביטוי שלו. כן, זה כאילו שלא, כאילו זה לא כל הקומקום יש, כדי להראות לך שזה כאילו, נגיד שאנשים, אם נגיד, אה? זה יותר חי. אם נגיד היו עומדים 100 אנשים ושרים כולם באותו צליל, היית אומר זה רובוטים. אבל לא, שכל אחד שר אחר, אתה אומר, אה, זה כנראה יש פה איזה... אז אומרים לך, אם תסתכל על הקומקום, גם כל קומקום יש לו את הצליל שלו. זה כאילו כל ישות, זה בפני עצמה. כאילו, הסתכלו על הקטע שכאילו הם עשו צליל אחר לכל קומקום. בואו תראו את זה עוד פעם. מה, אני רוצה לשאול אותך? כן, מה רצית להגיד? אני רציתי להגיד שבסרט, בגלל השילוב של כל החושים, גם השמיעה, הראייה, צבע, כל הדבר הזה, אתה יכול לחוות באמת את החיות בזה, אבל אתה יכול לחוות יותר טוב. אני קודם כל תה, ואני שזרתי. לא, תקשיבי, גם הסרט הזה את לא היית חובה את כל מה שזה, אם לא היינו מסבירים את זה. ברור. אבל כשיהיה לך את השכל הזה, אז אני תמיד תחבידי, יש לך 5 חושים לחוות את זה, מה מפריע לך? שתשמעי רעש. בוא, יש תמהיל חזק של הכל ביחד. נכון, אבל אני אומר... החיים זה לא... לא, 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 אבל בבת השני מהחיים. החיים זה יותר מוחשים מזה אפילו. החיים הרבה יותר מוחשים מזה, כי זה עדיין נראה לך כסרט, זה נראה לך רחוק. תארי לעצמך שאת זה התחובה שאת מסדרת את השולחן. מבינה? זה הרבה יותר מוחשי. עד רבה, החיים זה הרבה יותר מוחשי מהסרט, כי הסרט זה סתם, זה סרט. אבל בסופו של תהליך, כשיקרו לך דברים בתחבית זה ככה. תחילי לרקוד סלוי עם הטומטום. לא, זה לא היה עניין לך, כדי כולם תרקוד. ראיתם כל אחד מצליל אחר, גם קצב אחר. היה פה משהו מעניין, לא יודע אם שמת לב, היא ניסתה להסתכל מעל זה ולא הצליח, להסתכל מלמטה, מה זה אומר בעיניך נגיד? בוא תראה, צריך לצוות את זה. תראה. שנייה, תראה. מה זה אומר? מה התהליך הזה אומר בעיניכם? זה כמו לנסות להחליף צורת מחשבה. כי נניח אני הייתי חושב, אם אני לא מצליח להסתכל מגבוה, אני רואה יותר גבוה. אבל היא כאילו עשתה הפוך, וירדה כאילו למטה, כאילו לשנות איזה משהו. אני חושבת מיקוד, כי דרך החור אתה יותר מתמקד כאילו. גם זה נכון. מה זה מייצג? יש אפילו מבחינה ויזואלית, קודם היה יותר צבעים. עכשיו יש פחות צבעים, רק הם רואים אותם. זה כמו שאתה בעין, לצמצם את הראייה. שזה כאילו אומר שאתה עושה לך שקט בראש מדברים אחרים, אז אתה יכול להתמקד מה שאתה כן רוצה. זיכוך, חידום. Beep.
המשימה! זה קורה, מתרגשות, להפעות! אני רוצה לשתם תה? כן, בוודאי! היי, נתקעתי בספר תה! ראיתם איזה פייפה זה? מה שעכשיו קרה פה? מה קרה? מאין אז יש? אבל שזה נוצר, רק כשחשבת על זה זה נוצר. כאילו כשהסתכלת על זה זה נוצר, לפני שנייה זה לא היה קיים, עכשיו זה נוצר. יש מה? בואו תראו את זה. אני גם ראיתי משהו אחר. מה ראית? לא, אני הקשבתי למילים שכאילו הוא אמר, מתרגשות זה קורה, כאילו כל ה... פתאום נתקע לו, הוא נהיה כזה, מתרגשות זה קורה, כאילו שהרגש הזה של ההתרגשות בלבל לך את ה... לא, אני ראית... כן, זה לא פעם ראשונה שהדמויות כאילו לא אכפת להם מה היא חושבת. גם בהתחלה שהם פגשו, רוצה להישאר עוד, פתאום הם נורא שמחים. וגם עכשיו, כאילו לא אכפת להם ואין מקום ואין זה, אבל שהיא מתייחסת אליהם ו... מתהפכים. כאילו זה חשוב להם. וגם השדה הוא, שהיא הלכה, הוא קרא לה לחזור, שיש לו עוד עצה לתת. כן, לא. מצד אחד מרחיקים הכחול הזה. זחל. הזחל, כן. הרי שהיא הלכה באחר מנה, הוא אומר, חזרי, חזרי, יש לי עוד עצה לתת לך. כאילו מצד אחד הם מרחיקים, אבל מצד שני יש להם משהו... יד מרחיקה. לא, כאילו הנחמדות שלה עושה להם משהו. הריגוש הזה מבלבל אותם, או לא יודעת, כאילו זה ה... מה זה אומר לך? שכאילו, כשיש יותר מדי רגש, אז אין חשיבה כאילו... לא בהכרח רע. מבחינתי. אוקיי. או, וזו ילדה מקסימה! או, זה קורה, מתרגשות, להפעות. את רוצה לשתם תה? כן, בוודאי! היי, נתקעתי בספר, היי! לחביב איתכם. ראיתם אפילו לסוכר הזה. מה שהפרעתי למסיבת יום ההולדת? אין תודה. יום הולדת! אנחנו נביא לך תה, אבל רק אל תהיה איזה לב שזה מסיבת יום ההולדת. זו משימת יום הולדת. מובן שלא. זו משימת אין יום הולדת. אין יום הולדת? נכון שזה יפה מה שהיה עם איזשהו שפחת את... את זברון משהו. מה זה אומר? עשית כלום. שבו צריך את כל הכס. ידבי, זו משימת יום הולדת. מובן שלא. זו משימת אין יום הולדת. אין יום הולדת? מה מזל לי. מה זה אומר? המזיגה שלו? לתת ישר למקור. לא, הוא יכל אבל לשפוך ישר, אבל אתה מחזיק את היד, כאילו שפוך לכוס. הוא דרכו. למה דרכו? אין תודה. יום הולדת. תראה. ידבי. הוא שפך לכוס. חשבת שהוא ישר שתה. מובן. לא, לא, לא. אני מתרכז. זו משימה. תראה, יש כוס למטה לשולחן. אין יום. תראה, ראית? הוא הופך את עצמו למשפך. מה זה אומר? מולדת. ראית? מה זה אומר? זה כמו... זה דבר הכל, גם כוס, זה הדמיון הזה של להיות צינור שעבור דרכך. לא, אבל למה? כן, אבל מה שזה עוד כאילו מראה שכאילו אתה לא שונה ממשפך בסופו של דבר. אני רוצה להגיד, אין הרבה בין הצורות. כן, השתוות, כאילו כי אם אתה מבצע את אותו תהליך בצורה לא שגרתית, אתה כאילו אומר שאין אצלך הבדל בין הצורות. כאילו, מי החליט שצריך משפך? כן, אבל הוא כאילו בחוויה שלא חווה את עצמו כמשפך. אין יום הולדת? סליחה. זה עוד דבר מעניין יש בזה. מה שמעניין, כאילו איך הוא לא נחווה, נגיד, אז אפשר להגיד שיש בתוכו נגיד איזה חלל כלשהו, נגיד סוג שזה גם עובר כזה בצורה כזאת, כן? אבל מה זה אומר? זה כאילו מה שראינו קודם עם ה... עם הגוף והראש, שכאילו שכל אחד זה בפני עצמו. זאת אומרת, לך נראה שאם יש בן אדם, אז כנראה שהוא כל המקשה אחת, אבל לא, יכול להיות שהוא בהתחלה בן אדם, אחר כך יש משפיח, ואחר כך הוא ממשיך בן אדם. כן. יש את זה באחד מהקסמים, יש קסם כזה גם כן, שעושים מופעי קסמים. תראו איך הראש יכול... שחותכם אנשים? לא, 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 יכול להיות, אבל אני רוצה למשהו קסם ספציפית אחר. לוקחים בלון ארוך, כאילו בלון, ואז מכניסים אותו לתוך צינור, ואז בלון בתוך צינור, כאילו בלון ארוך, בתוך צינור, גדיל. אז לוקחים נגיד עט, ונועצים פנימה, והוא לא מתפוצץ.
אז לוקחים עודת, ומעצים פנימה הוא לא מתפוצץ, ועודת, ומעצים פנימה הוא לא מתפוצץ, אז אתה אומר לך שזה לא התפוצץ, ואז אחר כך מוציאים אותה החוצה, ומוציאים את הבלון לבלון שלם. עכשיו, איך זה יכול להיות? נכון? עכשיו, זה אתה מניח שאם פה יש בלון, פה יש בלון, הכניסו את הבלון פנימה, אז באמצע יש בלון, אז איך הכניסו? מה שמתברר, שלפני שהוא מכניס את הבלון, הוא לוקח את הבלון הארוך, ובאמצע עושה לו גלגול כזה, ואז הוא לא בין, כאילו, אתם מבינים להתכוון שהוא עושה לו גלגול? כן. כי כאילו זה לא הבלון, זה כאילו יוצא רק החיבור שלו. אז אתה יכול להכניס כמה שאתה רוצה, כי יש רק חיבור, והוא מסתיר לך את זה מהיד, ואתה מניח שזה המשך, אבל זה לא המשך. שזה, מבינים, זה בדיוק אותו תהליך שהיה פה. עכשיו, מה השכל שבדבר? שהבן אדם בטוח, המשכיות, הוא אומר, אם אתמול היה פה חדר, ועכשיו יש פה חדר, כנראה שגם אתמול, כאילו, אם אני זוכר שלפני שבוע היה פה בית, ועכשיו יש פה בית, אז בטוח שהוא היה פה לפני, בשעות האחרונות. איך בטוח לך? זה יהיה הנחיות פתאום. איך בטוח לך? איך בטוח לך? לא, אתה חווה את זה כהמשכיות. אתה לא מבין שכל אחד זה בפני עצמו, זה כאילו לוקחים אובייקט גדול, ומראים לך ששום חלק לא מחייב חלק אחר להיות בו, להיות המשך של הקודם. כל ישות הוא בפני עצמה. יכול להיות שיהיה לו גוף אנושי, ראש אנושי, ובעצם יהיה משפך. יכול להיות. כנה לגבי הקסם או הבלון. יכול להיות שבצד אחד זה בלון, אבל באמצע יש שם, אתה בטוח שזה בלון, לא? אבל שינו משהו. אין שם בלון. ראיתם אותו, התהליכים המדויקים, בכל דבר יש שכת. זה יותר מורשם, אה? זה יותר זה יותר כאילו אמיתי מאשר הקסם הזה, כי פה בעצם נותן, זה נותן לך לחוויה שבאמת כל דבר משמש לכל דבר, כי בקטע של הבלון עשית שם איזה משהו. פה זה כאילו... כן, לא, מה ההבדל כאילו בין התחילים, מה ההבדל? אבל כשאתה רואה בלון, אבל כשמישהו רואה נגיד את הקסם הזה עם הבלון, הוא צריך להתבונן בשכל שבדבר. כאילו, אחרי שאתה רואה את הקסם הזה ואתה גם רואה איך עשו אותו, אתה צריך לשאול את עצמך מה זה אומר על התהליך המחשבתי של איך אנשים מבינים את המציאות. אנחנו הלכות. כן, כי אתה מניח שאם ראית קודם בלון, שזה המשך. כל הציינים מבוססים על הנחות. שאנשים חושבים שהיא הולכת להיות איזו תוצאה מסיימת. לא, זה ברור שכל הקסם זה הנחות, אבל פה זה הנחה של המשכיות, שאתה מניח שהבלון שבגליל, הצורה שלו היא ממשיכה את הצורה הקודמת. כן, זה אותו דבר כמו שאתה מעלה עם פיל. אתה מניח שהפיל יישאר, אבל... זו, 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 לא קשור למעלה עם פיל. לא קשור, לא קשור לקסם הזה. עדיין יש פה פיל, עדיין יש פה בלון, רק אתה מניח שהוא בצורה הקודמת. זה נקרא זקן, שאתה חווה שעכשיו זה המשכיות של הקודמת. אתה לא אומר, רגע, מי אמר, אולי עכשיו אין. נו, אבל אותו דבר כאן עם הפיל, אתה מניח שישאר שם בפיל, יישאר באותה צורה, ופתאום אין צורה. זה לא אותו דבר. לא, זה ברור שכל הקסמים אתה מניח משהו בסוף שם. אבל בפיל מעלימים לך אותו, אבל השאלה היא איפה עבדו עליך, לא עבדו על זה. אתה מראש שאתה יודע שהוא גם יעלים את הפיל, אמרך אני אעלים אותו, בסדר? השאלה איך הוא העלים אותו, איך מעלימים פילים בדרך כלל? או שהם מוצאים אותו החוצה, אבל אם זה נגיד בשטח פתוח, איך מעלימים את הפילים? כשהוא מזיז את המצלמה, הוא כאילו מצלם לפה, ואז לאט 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 הוא זז והפיל... כן, יש משחקים גם של מראות, כל מיני... אבל זה משהו אחר, רגע, לא, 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 יש שכל, אבל יש שכל באיך רימו אותך. כאילו, אתה צריך לחשוב איך רימו אותי, למה רימו אותי, כי הנחתי שעכשיו זה המשך של הקודם. עכשיו היה כזה פרסומת ביוטיוב, שמישהו עשה כסדה שמגלחת את הראש. כסדה. אז הוא כאילו שם לך כסדה, בתוך הכסדה יש ארבע להבים כאלה, שכאילו אתה שם וזה מגלם אותך. וצילמו את זה בווידאו, לקחו בווידאו, צילמו, כאילו, מה שנקרא בוואן שוט, צילמו בווידאו, מישהו שם את זה. איך תוכל, כן? כאילו בלי עריכה. צילמו, מישהו שם את זה על הראש, ואז הוא כאילו שם, מפעיל, ואז העבירו את המצלמה למי שהמציא, אבל כאילו בזה, ואז החזירו את זה רב, וראו שם את הראש שלו מגולה. כאילו היה שיער עכשיו בלי שיער, זאת אומרת, ואותו אחד. כאילו בזה, אתה אומר, איך עשו כזה דבר? זה אמיתי או לא אמיתי? מה שמתברר, שהיה שם אח תאום שהתחבא בחדר, בראש לא קרה מגולה מלכתחילה, אין עוד דבר. אז כשעשו לך את זה בוואן שאט, כאילו...